And now the end is near, and so I face the final. אנחנו נמצאים בסדרות רוטשילד בתל אביב, והערב מתקיימת כאן ההפגנה לציון חצי שנה לפרוץ המחאה החברתית-כלכלית. באנו לבדוק כמה אנשים הגיעו להפגנה, ונכון לעכשיו השעה 8:30 בערב, והדבר שנשמע בפי רוב האנשים שנמצאים כאן זה שיש יותר שוטרים ממפגנים. כמה אנשים אתה חושב יבואו הערב? היום יכולים להגיע מעל 2,000 איש. זה לא הרבה. זה לא הרבה, אבל זה קר. קר, אנחנו בחודש ינואר, 5 מעלות. אנשים חולים, לא יכולים להגיע לפה. שוטרים ויש יותר אנשים בתוך הבימה, שהוציאו על הבימה 105 מיליון דולר. במקום 5 מיליון דולר לתת למחוסי הדיור, שהם ישנים בשכונת התקווה, ושם תפסו אותנו 23 חבר'ה, והכניסו אותנו לזנזנה ולקחו אותנו למעצר. אנחנו עושים צעדה, בעיקר של אנשים שהתחילו את הדבר הזה, והיו פעילים, אנחנו חצי שנה לתוך הדבר הזה, עייפים, עניים, מותשים, אבל עם זאת מבינים שעוד יש מרתון ארוך לפנינו, וצריכים את החיזוק הזה של הביחד, כמו משפחה שחוגגת ביחד יום הולדת, אז זה יום מול. בזמן שהמפגנים מתקבצים על הסדרה, דפני ליף, יוזמת מחאת האוהלים, יושבת בבית הקפה הסמוך ומעדכנת את עמוד הפייסבוק של המחאה, אולי במטרה להביא אנשים נוספים. עכשיו עברו בדיוק חצי שנה, ושום דבר לא זז. לא טרכטנברג ולא אמנואל. ביבי עובד עלינו בעיניים. לא ייתכן שאנשים קופאים בקור בשכונת התקווה במאהל, ולאף אחד לא אכפת. לוקחים להם מיטות, זורקים אותם לפינה לפינה. זה לא יפה בכלל למדינת ישראל, בושה. שיש עוד דרך ארוכה לפנינו, אבל אתה יודע, אומרים שלפחות 50% מהבעיה שלך נפטרת כשאתה מודע לבעיה. אז את זה עברנו, אנחנו מודעים לבעיה, האזרח הישראלי כבר יודע את המצב שהוא נמצא בו ורוצה לשנות אותו. We're halfway there. אם כן, הסדרה כרגע כבר ריקה. כאמור, בניגוד הציפיות, כמות האנשים שהגיעו ערב הייתה קטנה מאוד. מעניין מה זה אומר על ההישגים של המחאה.